היי, אני הדר, מעצבת פנים. היום אני רוצה לדבר על משהו שמשפיע על כל עיצוב הפנים. תאורה. איך מתכננים תאורה מושלמת לחלל הבית? בואו נתחיל. תאורה היא לא רק פרקטיקה, היא יוצרת אווירה, מדגישה את העיצוב ומשפיעה על מצב הרוח שלנו. אבל כדי להגיע לתוצאה מושלמת, חייבים להתחיל בתוכנית תאורה מקצועית. התוכנית היא הבסיס, היא מכתיבה את המיקום, את סוגי התאורה, את המטרות שלה, והיא קריטית להצלחה של כל פרויקט. שלבי התאורה. 1. תאורה פונקציונלית. זה הבסיס לכל חלל. התאורה משרתת את הצרכים היומיומיים, למשל, תאורה חזקה במטבח, ספוטים במסדרון, או תאורה מתאימה לעבודה. 2. תאורה דקורטיבית. זו תאורה שמוסיפה אופי ומדגישה אלמנטים עיצוביים. גופי תאורה ייחודיים, תאורה על נישות או טקסטורות מיוחדות. 3. תאורת אווירה. השכבה האחרונה, תאורה רכה שמייצרת תחושה נעימה וחמימה, כמו פסי לד בנגרות, או תאורה רכה בחדר השינה. תאורה טובה מתחילה בתכנון נכון. אם גם אתם רוצים שתהיה לכם תאורה מושלמת בבית, אני מזמינה אתכם לפנות אליי. אני כאן כדי לעזור לכם להאיר את הבית בצורה מדויקת ביותר.